שומעים, יש לי דעות לא פופולריות על האח הגדול, ולא מעניין אותי מה תגידו, אני יודעת שאני צודקת. אז ככה, שני חמה רצח על איסקוב. חמה עליו רצח, אני אומרת לכם. היא כל הזמן מחפשת אותו, היא כל הזמן רוצה שיהיה לה כאילו ויכוח איתו, כדי להיות איתו כאילו בהקיצות של פלירט. די, אפילו יובל אמר לה פעם אחת, את חפשת אותו יותר מדי, למה את חפשת את תשומת לב שלו, למה כל הזמן את כאילו מחפשת לריב איתו כדי להיות איתו בדיבור, מה אכפת לך מה הוא אומר, מה הוא חושב. באה כל הזמן נסה לשבת לידו, היא גם משתמשת הרבה ביובל כדי שהוא כאילו יקנה ויראה, אני מושכת גברים. הוא לא יסתכל עליה בחיים, כן? בלי קשר ליובל. בקיצור, תקשיבו לי, גם כל פעם שיש לו איזה דעה, הנה עכשיו אפילו היא רבה עם תרצה בשבילו. היא כאילו חוזרת על מה שהוא אומר, את אומניקית, את אף פעם אין לך דעה, והיא גם מסתכלת, אם תשימו לב, החדי העין שבינינו, גם תשימו לב שהיא מסתכלת לצד שהיא אומרת את זה, ארז לידה, להראות לו אני ואתה באותו דעה. ההוא שון אומר אין בגידות, היא וארז יש, אתה לא יודע, יאללה, להראות לו, תראה, גם כל פעם היא אומרת לו, אני ואתה אותו דבר, גם אני מנהלת ומנהיגה באופי שלי, למה הוא יכול להנהיג אנשים, למה אני בחוץ מנהלת אנשים, אנחנו כאלה, יאללה, להראות לו אני ואתה אותו סחורה. תקשיבו לאישה עם ניסיון, אישה חכמה, היא חמה עליו רצח והיא לא מפסיקה לחפש אותו, ואתם תראו, אחרי שעכשיו אמרתי את זה, אתם תשימו לב, אתם כל כך תשימו, מה זה הפילטר הזה, אלוהים? אתם תראו כמה אתם הולכים לשים לב לזה מהרגע שאני אמרתי, אוקיי. דבר שני, כן, עדיין מאוהב למאי בצורה, ואני אגיד לכם סקופ עוד משהו, סליחה, אסור לדבר כאילו כבוד המת, כבוד הזה, אבל זה אפילו לא קשור לאבא שלו, זיכרונו לברכה, שהוא סליחה שאני זה, להבטחה שהוא נתן לו, כי אם מה היא רוצה, ואם מה היא עושה ככה, הוא חוזר אליה על 4, סליחה שאני אומרת את זה שוב. היא יודעת את המשחק, הוא כל שניה מסתכל עליה, הוא מקנה שהיא מסקוב, היה מקנה שהיא עם טל. רואים שיש לו עדיין רגע שלה, ושירה זה אפילו לא מעניינת אותו, היא חמודה מתוקה בינה, אבל הלב שלו תפוס, למאי, נקודה. אוקיי? ארז איסקוב, יש לו רגש לתרצה, הוא מאוהב בתרצה, חלק חשבים במאי, תקשיבו, הוא לא מאוהב באף אחת, והיחידה, הנה היחידה שאני חושבת שכן יש לו רגש שלה, וממש לא רגש אחי, זאת שלקה. פשוט הוא לא יודע בזה, בגלל שהיא לא בטייפקאסט שלו שלה, מבחינת נראות, בעיניי שלקה יותר יפה משלושתם ביחד, כן? שלקה בעיניי מאלפת, מהממת, והנשמה שלה עוד יותר פי כמה יפה. אני שרופה עליה, לא מאמינה שהיא אותך. היא בול מה שהוא חיפש, היא היחידה שהוא בוכה בגללה, הוא מחפש אותה, הוא מדבר עליה כל היום. בואו, עזבו ידידים. הוא בא עליה, שם לה יד ככה על הבטן, נשק לה את הבטן. איזה גבר מנשק לי ידידה שלו את הבטן? ועוד ילדה כאילו, אחותי הקטנה. אני לא רואה אותו מנשק לסולי וביקי את הבטן כפרה. בואו כאילו שנייה קלטו את הדברים, להיות קצת חדי עין ולא להיות למלמים, לא אמין לכל מה שהוא אומר. בשביל זה אנחנו כאן מהצד, איך אתם לא רואים את זה? הוא מחפש אותה, בואי, שימי